בשנה האחרונה הייתה לי תשואה, כסף פסיבי, 8% מערך הנכס. מעבר לזה הייתה עליית ערך לנכס כמעט 30%. שמי תמיר עבוד, מדלית אל-כרמל, בעלים לחדר כושר וחנות תוספי מזון. השקעות זה דבר חשוב בגלל שנכס מייצר לך הכנסה פסיבית ויש לו עליית ערך לאורך הזמן. וזה מה שלקח אותי לפריים אינבסט. היו לי פגישות עם הרבה אנשי עסקים, אבל כשהגעתי לאליאב הדבר היה שונה. ההזדמנות שונה, היחס שונה, האמנתי בו. התהליך עם פריים ואליאב, קודם כל פגישה מקצועית, ליווי אישי, ניתוח מספרים שקוף, דואגים שהלקוח יבין כל מה שהם אומרים, ומה שמייחד אותם, לפי דעתי, שהם לא מתמחים רק באזור מסוים. הם הולכים לפי הזדמנויות, לא משנה האזור. אז הם מתמחים בכל אירופה. אין ספק שיש להם קשרים, אם יש להם בנייה בכל המדינה ויש להם נכסים בכל המדינה, אז יש להם אנשי מקצוע, משרדים בכל המדינה, מה שצריך. לפני שנה וחצי השקעתי עם פריים. אני יכול להגיד שבשנה האחרונה הייתה לי תשואה, כסף פסיבי, 8% מערך הנכס. ויש עוד ציפיות שהתשואה תהיה עוד יותר ל10 ואפילו ל12. מעבר לזה הייתה עליית ערך לנכס כמעט 30% מהנכס. כשאתה משקיע דרך אנשים מקצועיים ונותנים לך המלצות לאזור טוב ומתפתח, אז אתה תראה גם התפתחות וגם עליית ערך וגם תשואה טובה. יש להם ליווי צמוד מההתחלה עד העברת הכספים. יש להם מענה לכל שאלה לאורך כל התהליך. יש להם דוחות, בכל רבעון הם מעדכנים מה הולך עם הנכס ומה הולך עם ההשקעה. אני אישית כבר הרבה זמן איתם, אני עכשיו הולך להשקיע איתם עוד פעם, ואני אומר לך עוד פעם, שקיפות יוצרת חיבור, וחיבור יוצר הצלחה. ואני דואג להצלחה שלי, וההצלחה של פריים וההצלחה שלנו זה כיוון אחד.